אני לא חוזר למכבי נתניה, אני נשאר בחוץ, אין לי כוונה לפגוע באנשים טובים שהחטא היחיד שלהם שאין להם מושג בניהול של קבוצת כדורגל. מה אתה רוצה? קוראים על מיגן. I think it's the confusion with the people running the club that too much amateur for me. אני חושש שאף מאמן בצורת הניהול הזה לא יוכל להגשים את עצמו. אפשר להגיד מזל טוב. הגענו להסכם ומתחילים לעבוד. אני לא רוצה להעביר ביקורת על מה שהיה פה. בנו את הקבוצה כפי שהבינו, כל מאמן לפי התפיסה שלו. אתה שמת לשחקנים להתראיין? אני לא מוצא שום סיבה שבעולם קבוצה שצברה שתי נקודות, שיתחילו לדבר ולספר ולתרץ ולפרשן. שזה אדם חכם שאמר שהרגליים מפסיקות לרוץ, השפתיים מתחילות לנוע. אז אמרתי לשחקנים שאני מעדיף שהפיות שלכם נסגורות. לא קוסם, יש כל מיני דברים או אלמנטים שצריכים להכניס לאימון כדי להחזיר להם את שמחת החיים. העובדה שהם מרגישים מתנהגים כפי שהם מתנהגים, זה פשוט שחקנים, אחראים, רגישים, שכואב להם מצב הקבוצה. ניצחון אחד, סך הכל ניצחון אחד אחזיר להם את החיוך ואת השמחה ואת האהבה למשחק. אחרי שחילץ בעונה שעברה את בני יהודה מירידה, ינסה רמי לוי החל מהיום לחזור על אותו הישג עם מכבי נתניה. לוי מוציא מהקפאה את לס לוצה, ששותף במשך 34 דקות בלבד בששת המשחקים האחרונים. לצידו בהתקפה הונגרי נוסף, פרנץ אמורי. בשבוע שעבר בניצחון מול מכבי פתח תקווה, כבש אורן דיין את שערו הראשון בליגה הבכירה, וסייע לקבוצתו הפועל ירושלים להמשיך את התנופה בה היא נמצאת, 3 ניצחונות בארבעת המחזורים האחרונים. מישל דיין עורך שינוי אחד בהרכב לעומת המשחק הקודם, איגור קירילוב השמח זב פותח על הספסל, ובמקומו עולה שדי אבודיד. גולה, מעביר לו טוב, ודיין מקבל את המתנה הזו, מעביר לתנסה, יכול להמשיך להמורי. רייק סודר, לס לוצה, מכניס כדור מצוין, הנה באה בעיטה וסאריץ' נכנע. ישראל זוויתי בעונה שעברה, תגלית העונה בליגה הארצית. כובש את שערו הראשון בליגת העל. בניגוד לשבוע שעבר מול מכבי חיפה, אז נתניה ספגה שערים בדקות הראשונות. פעם היא עושה את זה להפועל ירושלים, הכנסת כדור מצוינת של לס לוצה. וישראל זוויתי ממשיך נעימה. התחיל עם דרקו רייק סודר, לס לוצה, אביר כדור טוב, ומי שלא מצליח לסגור את ישראל זוויתי, זהו מספר 15 בירושלים, מוטי מנחם. בגיחה אחת של מגן נתניאתי, ירושלים עדיין לא מבטרת, סולוביינקו יכול לבעוט מרחוק, ושייזינגר יורד טוב אל הכדור. עכשיו צה, תנסה מחכה למסירה על סף הרחבה של סאריץ', אבל ירושלים חוטפת, והיא יוצאת קדימה עם דנינו. אבודיב מחכה לו בצד שמאל, הצטרפות מאוחרת שלו להתקפה, עכשיו אבודיב משאיר את האגף שלו פרוץ, דהן מעביר ימינה למחייסי, הנה באה הגבעה אל הראש של צה, אל הרגל של צה, וזה כבר 2-0. הקאמבק המושלם של לס לוצה, מה יכול לעשות אלכסנדר סאריץ'? משחק הגנה רע של הפועל ירושלים, שלומי דהן עם מסירה לעמוס נחייסי, הגבעה מדויקת אל שחקן העונה בליגה הארצית, בעונה שעברה לס לוצה, שערו הראשון העונה. אבודיב יצא קדימה והשאיר את האגף שלו, האגף השמאלי פרוץ, לס לוצה עם הרגל, וסאריץ' סרונים. בכל זווית ההתקפה הזו נראית מושלמת. עמי לוי בהחלט יכול להיות מרוצה ממה שהוא רואה עד עכשיו מהקבוצה החדשה שלו. לס לוצה, 2-0. נגיחה אחת של מלכה, לס לוצה, מנסה להריץ את דרקו רייק סודר, מנסה להסתדר מול שני שחקנים, בעיטה נהדרת. ניסיון יפה של ההונגרי, מעל השער של אלכסנדר סאריץ'. ישראל צוויתי, קורא נותן לשחק, תנסה. חזק מאוד, יורל תנסה. ירושלים נחלצת. חילוף התקפי בהפועל ירושלים, יוצא המגן, מוטי מנחם, נכנס חלוץ. שי אהרון, העונה עם שני שערים. אורן דיין, מעביר טוב למסטוביץ', עכשיו 3 מולו, בהגבהה, נגיחה של שי אהרון, אל החיבורים. יופי של שער, ירושלים חוזרת למשחק.
אורן דיין במסירה טובה אל מריו מסטוביץ' שמקבל מספיק זמן כדי לכוון הגבעה מדויקת אל הראש של שי אהרון שמבקיע את שערו השלישי העונה. מריו מסטוביץ' אחד מהבולטים היום בירושלים, ושי אהרון המחליף עושה את הדבר הנכון. השעה של מספר 8 בנתניה, ישראל זוויתי. יופי של משחק מצידו של זוויתי. 3-1 למכבי נתניה. נתניה עד עכשיו בין משחקי החוץ כבשה רק שני שערים, הנה במשחק אחד מול הפועל ירושלים, משחק חוץ עם מבקיעה 3, הכניסה הזו של ויורל תנאסה, וישראל זוויתי עם המשימה הקלה מול שער חשוף לשלוח את הכדור פנימה. מי שחתום על השער הזה הוא זוויתי, אבל את מלוא השער יש לזקוף לקשר הרומני ויורל תנאסה עם בישול נפלא. זוויתי מעביר לדרקו רייק סודר שרואה ושולח את פרנץ אמורי, עכשיו מול סאריץ', יציאה טובה של שוער הפועל ירושלים, שמשאיר את התוצאה על 3-1. המשוקית בפה של דני קורן, והצפצוף היפה הזה מבחינת אוהדי נתניה משמעותו ניצחון הליגה הראשון שלהם בליגת פלאפון. בחורה חלומית לרמי לוי במשחקו הראשון, הוא רואה את הקבוצה שלו מנצחת את הפועל ירושלים 3-1. אני לא מושג את ההוצ'יים, יש הרבה בעיה שני, ואני פצוע גם בפמילי שני ולא בסדר. תודה רבה, אני אתן בזה ניצחון, זה גולים ואימא. בסך הכל הקבוצה שרצתה יותר ניצחה, וגם כשחזרנו למשחק ב-2-1 כמו נגד הרצליה, היה לנו את המומנטום, אבל אז ספגנו את השער השלישי ויצאנו מהמשחק לגמרי, וכל הכבוד לנתניה. צריכים חיזוק, צריכים חיזוק ומהר. לצערנו אין לנו את הפריבילגיה של פגרה, אנחנו נצטרך לעשות את תוך כדי, צריך להמשיך לעבוד קשה, הרבה יותר קשה ממה שעבדנו עד היום, ושוב פעם תשמע, לצבור 3 נקודות תמיד משמח, תמיד נותן תקווה להמשך, ואני מקווה שההמשך יהיה לפחות כמו שהייתה הפתיחה או המשחק הראשון של העידן החדש. אני מקווה שיהיה לזה המשכיות, כי אם לא יהיה לזה המשכיות אז מה שעשינו היום זה פשוט ירד לטמיון.